לוי שמח וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בשיא, פרק מספר 89. היום אנחנו בשניים. אבירן אוחנה, מה שלומך? שלום עודן, צמד חמד אינטימי. מה קורה איתך השבוע? עלה בסדר, הכל טוב. מלא הפגנות, מלא עניינים. סך הכל כיף פה, לא? אה, לא כל כך, גם יש פיגועים וכאלה, אז אנחנו זה רוצים נכון, כמובן זה נכון. לה... להשתתף בצער המשפחות ולאחל החלמה לכל הנפגעים. שיהיו לנו רק בשרות טובות. הלוואי, בוא ננסה בוא. לעשות קצת שמח בשעה הזאתי. יאללה, מגיע לנו קצת כיף. גם ספורטו וגם קצת צחוקים וגם, וגם קצת שטויות. ניתן בראש. ניתן בראש. אז בוא נספר מה הולך להיות היום. אחרי השיא השבועי נדבר על הכדורגל ישראלי. נתחיל עם הגביע, אחרי זה נעשה קצת כדורגל ישראלי, מה שהיה במחזור האחרון, ליגה לאומית, הפועל פתח תקווה מועדת. אה, פורמולה אחת מתחילה. <ווה> אתה תן לנו ככה סיקור התחלתי וסטאפן וכל היתר. טוב, אני אשאל אותך בהמשך. יס. Yes. אה, יהיה לנו כדורסל, מכבי תל אביב, אה, קצת על הנבחרת ישראל, קצת נועם יעקב, היה ככה לא רע בכלל, נתן יופי של הצגה. כדורגל אירופי, קצת בליגות, יש לנו גביע, ריאל מדריד נגד ברצלונה, חצי גמר גביע ספרדי, מאוד מעניין, ובכלל נרוץ על הליגות. יש לך ליגיונרים? וכמובן יש לנו ליגיונרים, והפינה של אבי בסוף, שהוא לא נמצא כאן היום איתנו. אבל הוא יהיה בוואטסאפ. יהיה בוואטסאפ והולך להיות מאוד מאוד מעניין. אנחנו רוצים להתחיל עם שיא שבועי. אני אתחיל? תן בראש. טוב, אז כמו שאנחנו תמיד מתחילים, שיא שבועי, אז בזמן האחרון על מה אני מדבר? חדורף. חדורף. אז לפני יום ראשון שמכבי תל אביב תארח את אולימפיאקוס, ואני מקווה שעכשיו אני שומע על קצת בעיות עם כסף ומימון ותקציבים וכל הדברים האלה, אני מקווה שהכל ייפתר, ויהיה גמר ונראה מכבי תל אביב. הלוואי, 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 עושה רגע היסטורי, רגע גדול ושחייה ענקית. אני רוצה גם לפרגן למכבי אשדוד בכדורעף נשים שניצחה את האלופה מכבי חיפה וזכתה לראשונה בתולדותיה בגביע המדינה. פשוט מדהים, ועל הדרך גם מכבי תל אביב, בגברים ניצחה את uh, מטה אשר אקו וזכתה בגביע, ואנחנו בכדורעף, נאחל למכבי תל אביב בהצלחה ביום ראשון נגד אולימפיאקוס והלוואי ויהיה גביע. יש uh, שמועות שהשיא השבועי שלך נהיה השיא כדורעף. שיא כדורעף. כן, זה טוב אוהב, אבל. אנחנו אוהבים כדורעף. אנחנו אוהבים. טוב, בוא אני אגיד לך מה אני אהבתי השבוע. מה אהבת? אחד, uh, האתלט uh, אולי הכי גדול כרגע. דופלנטיס. בעולם, דופלנטיס. כן. שוב שבר את העולם, העמיד אותו על 6.22. לא נמאס לו. לא נמאס לו, הוא כל פעם משפר בסנטימטר בשביל לקבל את המענק שמקבלים על שבירת שיא עולמי. Mm. אז הוא כל פעם נותן עוד סנטים ועוד סנטים, אנחנו כבר באמת לא יודעים לאיפה הבן אדם הזה, מה, מה תקרת הזכוכית שלו, תרתי משמע, איפה הוא יכול להגיע. בינתיים הוא נותן לנו פשוט אה, הצגות כל פעם מחדש. אלוף, מה עוד? ואני אלך על, אה, שוב, משהו שקרוב לליבי. ולפרגן למכבי נתניה. מה, על הניצחון אתמול? לא, גם על זה אני מפרגן לה עוד מעט, אבל לפרגן לה על זה שהיא אירחה אותנו, אני אומר, את נבחרת ישראל בכדורגל, קטועי רגליים, אירחה אותנו במתקן אימונים שלה, באמת עשינו משחק נגדם, הם התנסו בלשחק עם קביים, לא כל כך הלך להם. ספר לי על הרגע הגדול שלך. אני נתתי צמד לאיתמר ניצן, עשיתי את שלי בחיים. הוא, הוא לא יצא למרפסת בשערים האלה. לא, לא, הוא עמד על הקו וקיבל צמד, אבל בגדול היה באמת חוויה, גם שמענו את ה... גם רן קוז'וק דיבר, גם גנדלמן, אהבו מאוד את הרעיון, ובכלל אני חושב שזו התנסות מאוד אה, נחמדה ככה גם לשאר הקבוצות, שירימו את הכפפה ויעשו את השיתוף פעולה הזה. מהמם. לא בגלל שאני חלק מהדבר הזה. מהמם, מהמם. טוב, אנחנו רוצים להתחיל? אז אנחנו מתחילים עם האייטם שלנו, ליגת העל, אבל אנחנו נתחיל קודם כל עם מה שהיה. שה... עם היהלומים. מה שהיה אתמול בגביע, היה לנו את uh, מכבי נתניה נגד uh, מכבי חיפה, משחק ראשון נגמר ב-2-2. שמע, היה אחד המשחקים באמת היותר טובים שראיתי השנה בכדורגל הישראלי. משחק נהדר, ממש מעולה, מעולה, אני מעולה. אני יכול לעשות לך כזה ללוות את המשחק עם uh, ג'ימי טורק? איך איך כאילו, הוא עושה כאילו, תגיד זה? עכשיו, נגיד, היה משחק טוב. היה ו... משחק פשוט נהדר. וואוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו <אז> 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 ככה הוא עושה הרבה מה שלו. כן, הוא עושה את זה הרבה. מכבי נתניה פשוט, איך אומרים? בפורמה נהדרת, נראית פשוט מצוין. זה בדיוק מכבי נתניה שתיארנו אותה בתחילת העונה. שחשבנו שתהיה עם בן עילם. העניין הוא פה שלא היה את פטריק תמוואסי. וכשתמוואסי טוב, אז הקבוצה נראית אחרת לגמרי. אנחנו ראינו גם בהערכה שהוא יצא, ברגע שהוא לא על המגרש, זה קבוצה אחרת לגמרי, הוא פשוט צחקן נהדר, רמה מאוד מאוד גבוהה, ערן רוטמן נהדר. אוזבילו שנכנס מחליף במקומו גם שחקן טוב ויכולת מדהימה יודע לעצור כדור ברמה מאוד מאוד גבוהה שחקה שאני מאוד מחזיק ממנו. אני חושב שאולי מספר אחד על המגרש אני אומר את זה כבר הרבה זמן ואני מחכה לו שכבר יעשה את הפריצה הזאתי אבל רז שלמה עם משחק ענק. מה אסכים איתך? משחק ענק שלו. גלבו בבלם של מכבי נתניה היה חצי משחק פצוע, כל הזמן נפל וקם, נפל וקם, נפל וקם. הוא אגב, בהמשך לשיא שלי, הוא היה צריך להישאר במשחק גם עם הקביים, כמו שהוא עשה באימון נגדנו. לגמרי, לגמרי. היה מתאים לו להיות שם עם קביים בהגנה. לגמרי, ורש שלמה לקח את האחריות, והיה שם בכל מקום משחק הגנה הירואי שלו, משחק גדול של רש שלמה. אה, מכבי חיפה עם הרכב לא מספיק טוב, אני חושב, של אה, ברק בכר. לא לפתוח לא עם שירי, לא עם אצילי, לא עם חזיזה. אממה כשאתה עושה חילופים בדקה השישי ואתה מכניס את כולם, אז euh, הכי טוב על מגרש היה די הסבא, לא היה צריך לצאת. לא. זה לא מעניין אותי אם הוא לא יכול להסתדר ביחד עם שרי בהרכב, ולא יכול להסתדר ביחד עם אצילי בהרכב, בולשיט בולשיט זה לא מעניין, הוא היה באמת טוב. וברגע שהוא יצא ראינו שחיפה אמנם התחילה קצת יותר לתקוף, אבל שוב, סבא באמת היה ממש טוב במשחק הזה והוא לא היה לצאת. וזה קצת אה, משהו שברק בכר לקח איתו, אבל אני אגיד משהו על הרעיון של ברק בכר בסוף המשחק. מאמן, שאולי הכי כיף לשמוע אותו מתראיין. אמיתי. גבר. שבגברים, באמת. לא מדבר מילה אחת על השופט. שום דבר. היה נבדל, לא היה נבדל, היה גול, לא היה גול, עזוב, הכל היה מוצדק, האנשיון היה לדבר, היה לו שיפוט טוב. פרט אולי ר... לתוספת זמן בסוף, שהוא היה צריך להוסיף הרבה יותר ולא שלוש דקות, כי מכבי נתניה בהערכה השנייה פשוט העבירה את הזמן בצורה מוגזמת, והוא היה צריך להוסיף שמה שש או שבע דקות, אבל הוא גם לא דיבר על זה, פשוט אמר שהיה ביום פחות טוב, ומכבי נתנ וזה יפה לשמוע מאמן מדבר ככה, ולא בוכה על מה הוא גורלו, ואני מת על זה. כיאה לג'נטלמן. ברק בכר הוא ג'נטלמן אמיתי, הוא מפרגן למי שמגיע לו, ונותן גם ביקורת על הקבוצה שלו כשהם לא משחקים טוב. ובאמת במשחק אתמול, מכבי חיפה, שיחקה מחצית ראשונה, לא מצד שני, ששאל אותו, הבחור שראיין אותו, שאל אותו אם לדעתו הוא טעה, אם לדעתו הוא פתח עם ההרכב הכי חזק שלו, אז הוא אמר שזה ההרכב הכי חזק שלו, כן. וזה לא נכון, ברק. זה לא באמת נכון, זה אולי ההרכב הכי נכון, הרכב הכי נכון שבחרת, לבחור, שבחרת להעמיד היום, אבל זה לא היה הרכב הכי חזק שלך, נקודה. אתה לא של תפתח של... ככה למשחק הונה נגד בקאפטי בבלומפילד, נכון, נקודה. נכון, סוג של אולי, אתה יודע, לתת איזשהו קרדיט כזה ו... לשחקנים שעל אף התוצאה לא טובה, זה הרכב מספיק טוב שהיה אמור אולי לנצח על הנגרת נתניה. הרכב אולי מספיק טוב ושחקנים טובים, אני לא אומר שלא, אבל אתה לא יכול למרוח אותנו ולהגיד שזה הרכב הכי טוב לדעתך. זה אני, זה אני מסכים איתך. אבל קודם כל מנתניה, באמת, היה כדורגל, כיף לראות, קבוצה שבאה לסמי עופר, ולא רואה בעיניים, משחק את הכדורגל שלה, לחצה את חיפה, אנחנו מכירים את זה מהמשחקים שחיפה איבדה נקוד, נקודות, זה היה במשחקים שלחצו אותה גבוה, וזה מה שעשתה נתניה, למרות שהמחצית הראשונה הייתה טובה של חיפה, היו מצבים, דיה סבא באמת סידר שם כמה כדורים, במחצית השנייה... פיירו, זה, אני לא יודע אם זה היה בסוף בנבדל או לא, אבל עם uh, החטאה מטורפת שם מול השער. שניים, פעם אחת אחד מול השוער במחצית הראשונה, במחצית הראשונה בתוצאה של 1-0 למכבי חיפה, היה יכול לעשות -2, 2, אבל ההחמצה השנייה באמת זה היה וואו, אחד גדול, זה כמעט היה מול שער ריק. זה היה מול שער ריק. פיירו, הוא, הוא כן לוקח את התשומת לב, כמו שלוי חברנו שאומר, הוא לוקח את התשומת לב, זה נכון. אבל הוא לא פוגע. אבל חוסר הטכניקה שלו, זה משהו שהוא, אתה יודע, משווע, זה, זה לא יאמן, אתה רואה שחקן, חוץ מלעמוד עם הגב ולהחזיק את הבלם, אתה יודע, מאחוריו ולקבל את הכדור עם החזה, הוא לא מסוגל לעשות שום דבר. הוא לא מסוגל לעשות יותר מזה, לעבור שחקן, להוציא איזה בעיטה מהמקום, מסירתו, שום דבר אני לא רואה ממנו. וזה מאוד חורה, כי מכבי חיפה היא קבוצה שיש לה כל כך הרבה קשרים התקפיים טובים, אבל אין לה איזשהו חלוץ תותח שינצל ב... את כל המצבים האלה. בוא ניגע ו... רגע בעומר אצילי. מה, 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 ל... מה קורה אני... לבחור? עומר אצילי הוא אאוט לגמרי. אאוט לגמרי. כל ה... לא פוגע בכלום. כל אם... החיתוכים אם... שלו, כל אם... הדברים שהוא רגיל לעשות, כאילו... כאילו למדו אותו מה הוא תמיד הולך לעשות, וכאילו אין לו משהו אחר. האמת, אני אגיד לך שבמשחק הזה... אם היית מסתיר לי את העיניים, והייתי... ולא מכיר את השחקנים, הייתי חושב שזה... שזה פיירו משחק שם באגף של אצילי. זה הרגיש ככה. הוא לא הצליח לעבור שחקן. לא הצליח להעביר איזה מסירה, וזה בהמשך למשחק מול בית"ר, שנדבר תכף, שגם החטיא את הפנדל, הוא מאוד רצה את הביטחון הזה וליוות את הפנדל, לא הלך לו. זה קורה, אין לי שום בעיה עם זה. אצילי ו... נתן למכבי חיפה המון, וזה בסדר שהוא ביכולת פחות טובה. מעוות כדורים, לא מדויק. הוא ממש לא בפורמה, אני לא יודע מה קרה לו, אם זה בגלל סבא שעכשיו סוג של תופס לו את המקום, או אני לא יודע מה קורה, אבל אצילי uh, הוא נראה רע מאוד, וברק בכר חייב להתחיל לעשות שם משהו ולראות איך הוא מצליח להחזיר אותו לתלם, בלילה... כי הוא שחקן חשוב של מחדיפה. איך היה ישן בלילה, בלילה איתן אזולאי אם הוא לא היה עובר? איתן אזולאי. <אכל> מכבי <אכל> נתניה לא הייתה עוברת, איתן אזולאי כנראה לא. די דומה לפיירו, נכון, החמצה מאוד גדולה שלו. אבל יכל למסור את הכדור הצידה, יכל להפקיע, יכל לעשות מה שהוא רק רוצה. בסוף, מי שהגיע לנצח במשחק הזה, היא זו שעלתה. בטוטל, נתניה לדעתי הייתה טובה יותר מחיפה. גם במשחק הראשון. נכון, גם מצבים, שלטה במשחק. רן קוז'וק, באמת הרבה... שמעתי אותו בסוף לדבר. בורא עולם, בורא עולם. הרבה בורא עולם. כן, בורא עולם איתו. כל הכבוד ל... לקוז'וק, הוא מראה לנו שהוא יופי של מאמן, לקח את הקבוצה במצב לא פשוט בכלל, עם הרבה ציפיות שלא התממשו בתקופה של בני לאם. אני אוהב את זה שדווקא במכבי נתניהם, שאר הקבוצות בליגה שלנו, שמאמנים מגיעים לשם, אם זה היה בני לאם ואם זה עכשיו קוז'וק, הם משחקים התקפי. כן. כאילו, הם לא יודעים משהו אחר. זה כמו שלצורך העניין, אני יודע מה, אם סילבס פתאום או שרון מימיר פתאום הגיעו למכבי נתניה. זה לא יקרה, אבל. אני לא יודע אם זה יקרה או לא יקרה. לא, לא יקרה שיהיה כדורגל התקפי במקרה שלנו. אז אני אומר, הם יצטרכו לשנות פאזה לגמרי, כי מכבי נתניה זה קבוצה שכל העניין סביבה זה המשחק התקפי. אתה ראית את הלחץ שהם עשו אתמול למכבי חיפה, דברים שאתה לא רואה בקבוצות אחרות. אתה לא רואה בקבוצות אחרות, וזה לא ש שהדרך הזאת היא מכתיבה להם את המשחק והם נראים ככה פשוט מצוין וכיף לראות אותם. נתניה היא חביבת הקהל. כל מי שהוא לא אוהד של... אתה יודע, בוא נגיד שהוא לא עכשיו שרוף של אחת הקבוצות, הקבוצה הבאה בתור שהוא מחבב, אני בטוח שזו נתניה כי היא קונה אותך. אתה רואה משחקים שלה, אתה נהנה לראות הכדורגל הזה, כיף לראות את המשחקים. שמע, כמו שאמרת, פתחת בזה, היה משחק אדיר. נכון? קצב מטורף, משחק אדיר, מצבים, וגם עם כל העניינים של השיפוט והבלגן וכל הזה. שיפוט טוב של רן שרייבר, בגדול. בשורה בגדורי. התחתונה כן, עבר, עזר לו כמו שצריך, במקומות הנכונים, הוא די שלט במשחק, אה, הפנדלים לא היו אה, פנדלים, הוא ביטל מה אותם. מה עם טוארנסי? הישאר במחקר בנתניה? שאלו אותו אתמול בסוף המשחק, הייתי. לא שאלו, די אמרו לו, למה אתה בישראל? נכון. שאלה קצת uh, מוזרה בעיניי, אבל מאוד. Uh, אתה יודע, משהו בקריירה הוביל אותו לפה איכשהו. ברור לנו שהוא שווה קבוצה גדולה מינימום בישראל. ברור. אם לא קבוצה סבבה בחול. אבל כרגע הוא בנתניה, הוא עושה עבודה גדולה, והיציבות זה מה שחשוב אצלו. אנחנו רואים שהוא חזר מהפציעה, הוא כל משחק מביא קבלות. ואם הוא ממשיך ככה, הוא לא יישאר בנתניה שנה הבאה. אני ספק. למכב... שאפו גדול למכבי נתניה. בוא נדבר על אשדוד, שגם עושה חצי גמר, הישג סג... אדיר לרן בן שמעון, שגם קרוב להבטיח פלייאוף, וגם עושה חצי גמר, גביע המדינה. משחק לא פשוט אתמול נגד הפועל פתח תקווה. הובילה 1-0, הפכו, פתח תקווה ישבו, ובסוף הגיע כהנן. אה, ובקר... וגם בעשרה שחקנים. נכון. אשדוד עשתה את ה-3 ו-4-2. אנחנו חוזרים עוד פעם לכאן, כל הזמן שאנחנו מדברים על אשדוד, זה קודם כל חמודי כאן, כי הוא השחקן, בעיניי, אם אני חושב, זה אבי אצילי, כאן הוא מבחינתי בשלישיית ישראלים הכי טובה שיש לנו בליגה. אה, הלכת על הישראלים. כן, כן, אני הולך על הישראלים. אין מה, יש לו הכל, יש לו הכל. הדבר היחידי שחסר לו, ואם הוא יצליח לשפר אותו, הוא באמת יהיה גדול, זה הרבה החמצות. הוא מגיע להרבה מצבים. אני רציתי להגיד משהו הוא אחר. אומנם הוא לא חלוץ, אבל יש לו הרבה החמצות. אם יהיה לו יותר מספרים, אה, יהיה יציב בגולים, הוא יהיה כוכב. הוא יכול מאוד להיות כוכב, אני הייתי אומר גם עוד משהו. אם יהיה לו גם מזל והוא לא ייפצע יותר מדי... שזה גם נקודה נכון. חשובה אצלו, הוא היה נפצע לא מעט, יחסית לגילו הצעיר. נכון, היו נכון. היו לו הרבה תקופות של פציעות. אם הוא כשיר, אני מאוד מאוד אוהב אותו, אני די... שחקן uh, ברמה מאוד גבוהה. אני מחזיק ממנו המון, הוא זה שמוביל את אשדוד לכל ה... אשדוד התחילה, אתה זוכר בתחילת העונה, אני שמתי את אשדוד כאחת היורדות. אני ראיתי את הסגל שלה, ואמרתי, זו קבוצה שהיא לא... לא נראה לי תצליח לשרוד בליגה, על אף ריינה ועל אף נס ציונה. והיא גם ויתרה על אחד השחקנים בעיניי הכי מוכשרים שלה, שזה עוז בילו, שנמצא עכשיו בנתניה, והוא שחקן נהדר בעיניי. ובכל זאת, אשדוד נראית לא בדיוק, זאת הנקודה. יש לה מאמן. יש לה מאמן טוב, יש מאשל... לה מאמן. גם אם הוא לא יצליח להגיע לפלייאוף עליון, אשדוד בידיים טובות. גם אם הוא מערבב ברעיונות שהוא מפסיד, ובא <coughs> בטענות, והבכי <coughs> והנהי, הוא מאמן לה, טוב. עדיין הם בידיים טובות, כי יש פה מאמן <coughs> טוב. שמעתי אגב את uh, התראיין אבא של uh, חמודי קנן, שמעתי אותו באחת התוכניות, והוא אמר שבעיקר הסיבה שהוא uh, עדיין באשדוד, uh, זה רן בן שמעון, שיש לו חלק מאוד גדול בזה. בגלל שהוא נותן את ההזדמנות ונותן לך להראות את עצמך. נכון. לתת לך לשחק, כמו שאתה יודע, במקום שאתה טוב בו, ולנצל אותך הכי טוב. ובכלל, שולח אותו ואומר לו, תעשה מה שאתה רוצה על המגרש. בכלל, אשדוד, מבחינתי, טרפה לי את כל הקלפים, היא יחד עם נתניה, שתי הקבוצות הכי... כיפיות. לזה. כיפיות, כן. כיף לראות אותם. סוג של אין להם הלחץ של לרדת ליגה, ומשחקים די משוחרר. מצד שני, יש גם איכות. עדיין הם צריכים להבטיח את הפליאוף העליון, זה יהיה לא פשוט. אבל גם ביתה. אם לא, זה לא יהיה כישלון בניגוד לנתניה. נתניה אם היא לא תהיה פליאוף עליון, זה סימנו כישלון. כי נתניה סיימנו בתחילת העונה, מקום רביעי, איפה שהיא עכשיו, נכון. והיא כנראה גם שתישאר שם. כי היא בסוף עונה נהדרת. בוא נדבר קצת על ליגת העל. אתה רוצה לחזור לחיפה בקטנה? אנחנו רוצים לחזור לחיפה בקטנה, בגדולה, איך שלא תרצה. משחק טוב היה בסמי עופר. בית"ר ירושלים שיחקו לא רע בכלל, הובילו 1-0 פנדל של ירדן שועה. וגם כשהיו בעשרה שחקנים, הם שיחקו טוב. אבל אם כבר נגעת בעשרה שחקנים, אז יש לי בעיה עם העשרה שחקנים. מה, עם האדום של מורוזוב? ועם הנפילה של חזיזה. תראה, אני חושב שחזיזה עושה לעצמו נזק, כי הוא יוצא מגוחך. כשאתה רואה את ההילוך חוזר בימים שיש את עבר, עזוב שעבר פה לא יכול להתערב כי זה צהוב שני. נכון. אבל... כשאתה רואה את כל ההילוכים החוזרים, ורואים מכל זווית, אתה רואה מה קורה במגרש, זה מביך. נכון. באמת, לראות שחקן שעשו לו, מה, אפילו אפילו לא ליטף אותו הבן אדם, והוא מתקפל שם על הדשא ומתגלגל כמעט עד החצי, כאילו ירו בו, זה מביך, באמת. זה גמרת וזה גמר את המשחק. אבל ההצגה הזאת קנתה. וזה סוג של גמר את המשחק. כי ביתר כבר היה לה מאוד מאוד קשה מחצית שניה נגד מכבי חיפה בעשרה שחקנים. ועדיין היא הייתה לא רעה. עדיין הייתה לא רעה, אבל היה לה מאוד קשה, ובסוף uh, הגיע שרי עם גול נהדר. וגם החילוף של שוע, אני לא יודע אם זה בגלל הצהוב שהוא קיבל, וקצת <אז> הקטע עם הקהל שם וזה, אבל שוע גם כשהוא יצא, אנחנו הבנו שהוא בורג אולי הכי חשוב כרגע בביתר. <אז> הוא יצא רק, במחצית והאיכות של ביתר ירדה. שאלה? שאלה בבקשה. שאל <אז> בני בנאל. ירדן שואה מפקיע פנדל נגד מכבי חיפה והולך להתגרעות בקהל של מכבי חיפה. מגעיל. למה? מגעיל. למה? לא בגלל שזה שואה שאני לא כזה הייתי מחזיק ממנו. אני מאוד מחזיק ממנו. אני חושב... אבל לא, לא אמרנו שהוא הוא בסוג של... הוא מתבגר. כנראה שפה סובייקטיבית לקטע עם מכבי חיפה, יש לו משקעים מהעבר. יכול להיות שבזמנו הקהל היה נגדו, ועכשיו הוא החזיר להם. ואם כבר עושים חגיגות, ירדן היקר, חכה לסוף. בסוף הפסדת גם. נכון. בסוף גם הפסדת. גם פה אתה יוצא מגוחך, אתה... אתה הפסדת, אתה הולך לקהל ובסוף אתה מפסיד. ואם אולי עושה את התנועה הזאת ומקבל בעקבותי הצהוב, אני מניח שהוא היה ממשיך מחצית שנייה, כי הוא לא יצא בגלל פציעה. אז סתם הרסת לעצמך, וגם הרסת לקבוצה שלך כי אתה שחקן מאוד חשוב בה, בסוף הפסדת, ונשארת עם התנועה הזאת וצברת עוד שנאה של אנשים, הנ... שנאה ספורטיבית כלפיך. סתם. באמת סתם. חיפה אגב... למכבי חיפה נ חשוב, אנחנו רואים איזה ניצחון ואז איזה נפילה. הניצחון הזה בא לה ברגע מאוד חשוב, כי גם בית"ר קבוצה טובה. רגע לפני הדרבי. לפני הדרבי, שזה לא... דרבי זה כבר לא כזה... אתה אומר אה, לא גרויסה מציע. כן, הדרבי כבר בחיפה נהיה די בנקר בשביל מכבי. חיפה צריכה להמשיך באותו רצף ולשחק גם כדורגל יותר טוב ולנצל יותר מצבים. כי היו לה מצבים נגד ביתר להגדיל את התוצאה, חלק מזה שהייתה בעשרה שחקנים ביתר, אבל בטוטל עשתה את שלה, והפנים, כמו שאמרת, לדרבי. בוא נדבר על הקבוצה במקום השני, ארבע נקודות ממכבי חיפה, הפועל באר שבע, פאון, צמד, אפשר להמשיך? לא, סתם. אתה מבין, נכון, באר שבע זה, יאללה, אפשר להמשיך, אמרנו. לא יודע, משהו בכדורגל שלהם... מצעמם. כן. גם שהפקיעו שניים, זה מצעמם. גם שמכבי מנצחת 2-0 את נס ציונה. יש מצבים, יש עניין. באר שבע קבוצה משעממת, באה לטרנר, ניצחה את uh, ריינה, שהיא באמת קבוצה חלשה, ופאון עשה יופי של צמד, ואהבתי אגב לראות את uh, תומר חמד, קצת משחק. כן, לגמרי. שיחק, היה בסדר, צריך לתת לו יותר קרדיט. לדעתי, I mean, קל. איזה אופציות עוד יש? מה יש יותר טוב ממנו? תומר חמד הייתי משחק איתו. צריך להמשיך לתת לו את הקרדיט. באר שבע, צריכה להמשיך לשחק את הכדורגל שלה, וגם אם יש לה את המעידות האלה, כמו שקרה לה במשחקים הגדולים, אולי תפצה על זה בפלייאוף, היא לא כן תגיע. אל... ל... לא, רואה... נרא... לא רואה את זה כמעידה. אם איך שהיא לא רואה הפסד בבלומפלד כמעידה. גם המעידה, קבוצה מקום שני, היא לא צריכה לשאוף לפחות לתיקו נגד לא, לא מקום של... שלישי? לא, מקום... בסדר, זה אותו, אותו נקודות פלוס מינוס. אנחנו לא לא יודעים את כת... יחסי הכוחות. אבל, אבל לכ... לא היה כדורגל, זה בדיוק העניין. אז מה אני אומר? יחסי הכוחות שהיו במשחק הזה לא ייצגו את מה שקורה נכון, בפועל בטבלה. זה, נכון. זה היה נראה כמו משחק של אלופה נגד רודת ליגה. כי באר שבע אוספת נקודות בצורה די טובה, עם <אם אם> יכולת לא טובה. אבל נגד הגדולות היא נופלת, תהיה לה הזדמנות לשנות את זה בפלייאוף העליון. היא הרי תהיה חייבת לקחת נקודות מהגדולות כי זה... משחקים היא רק, היא ניצחה בסיבוב הראשון את מכבי תל אביב, אבל לחיפה הפסידה פעמיים. והיא תהיה חייבת לאסוף את הנקודות גם נגד מכבי חיפה. עדיין, הפער הוא ארבע נקודות, זה די נזיל. אנחנו רואים שהקבוצות מאבדות נקודות, גם נגד הקבוצות הקטנות. אם באר שבע, באר שבע היא הכי היא הכי יציבה מול הקבוצות הקטנות יותר. היא לוקחת את הנקודות שלה מהן. ניצחון, פה ניצחון, היא מצליחה להשיג את הנקודות, היא צריכה לעשות את האפגריד הזה גם ביכולת <תרא�> וגם בגדולות. תן לי כמה בני ריינה, שרון מימר עדיין מחזיק מעמד שם להפתעתי, הייתי בטוח שהוא כבר ילך לפני כן, ולא בגללו, כי כל כך הרבה משחקים בלי לנצח, מה, יותר מסיבוב, אם אני לא טועה, הם לא השיגו ניצחון. בני ריינה נראים לא טוב, אין ספק. ובקצב הזה, כרגע יש את... קריית שמונה ניצחה את סכנין, השיגה ניצחון מאוד מאוד חשוב. יש משחק משוגע במחזור הקרוב, שנכנס לפילת ההימורים. עוד פעם קריית שמונה? לא, לא. גם קריית שמונה נמצאת שם דרך אגב. זהו, היה חשוב לי שהיא תהיה שם. אבל יש לנו את uh, נס uh, ציונה נגד ריינה. זה משחק, uh, ריינה מארח, אני חושב. Uh, זה משחק באמת על שש נקודות. מי שתנצח פה, תחזור איכשהו לליגה שלנו. נס ציונה... ומי שתפסיד, כנראה שזה יהיה שירת הברבור. נס ציונה היא בכלל חייבת הנקודות. היא גם לא פוגעת. גם שלומי דורה, שני מאמנים שאני חשבתי שהם כבר לפני כן יעזירו אותם. אז עברת ללס ציונה נגד מכבי תל אביב. חזרנו, בואו נחזור לצמרת, שם יותר מעניין, בתחתית, הכל שם, ש... בין שלוש קבוצות זה מאוד צמוד, הצמרת יותר מעניינת כרגע. אז מכבי תל אביב מנצחת 2-0 עם צמד של יובנוביץ', אחרי שלא כבש ארבעה או חמישה משחקים. משחק לא גדול של מכבי, אבל היו לא מעט מצבים, לא מעט החמצות. החמצות של זהבי. החמצות ענקיות של זהבי. אבל מכבי תל אביב בסדר, עוד ניצחון, והפנים קדימה. קרנקה מנסה שם, שמה... יש, עם... יש פה בעיה עם פרפה. הוא לא פתח במשחק הזה, אבל כנראה שכובד המשקל ששמו עליו אחרי שאוסקר הלך, משהו קצת... גדול אה... עליו? קצת, אני חושב. ברגע שהיה את אוסקר זה היה מתחלק. וברגע שאין את גלוך, אז הכל הולך לפרפה, במיוחד אחרי המשחק המטורף שלו נגד מכבי חיפה בשלוש אפס, ואנחנו רואים שזה... הוא לא מצליח להתניע, כמו שחשבנו שהוא יעשה. אין לו גם תמיכה כל כך. בוא נגיד שקניקובסקי מספרים לא מביא. אנחנו אוהבים אותו בתור יותר שחקן קשר אחורי, קדמי כזה, אתה יודע, יותר באמצע, אבל פחות שחקן התקפי באגף. הוא לא מביא שערים וכמעט ולא מביא בישולים, לא יותר מדי, יש לו מסירה טובה פה ושם, אבל כמעט בלי מספרים. וצריך עוד שחקנים במכבי טיפ שיעשו את הפריצה. אה, יש לנו את איליה, לא ראיתי ממנו כלום. לא נראה לי גם שאני אראה ממנו משהו. אמרנו, זה סוג של הביאו אותו בתור להגיד, הנה, החתמנו מישהו. זה, זה נראה שזה נטו זה. כי במה שהוא משחק הוא לא מראה בינתיים כלום. יכול להיות שהוא שוב הוא לא בכושר, אמנם מתאמן בניס, הוא לא שיחק, אבל אני חושב שאם אתה מתאמן בניס חצי עונה, ואתה בא לליגת העל, אתה אמור להסתדר עם כושר, זה לא הבעיה. קודם כל אתה אמור להסתדר עם כושר. כנראה שקרנקה לא רואה ממנו לא יותר מדי. ראיתי אותו נכנס ומנסה לעשות פעולות כאלה ואחרות, אבל זה כרגע לא עובד, אולי אנחנו עוד יתוודה וכן יהיה חושב, פה משהו. אתה חושב שקרנקה הביא אותו בתור אה, שחקן סגל, או שחקן שאמור לה יחד עם זהבי ועם, אתה יודע, ועם שאר החבר'ה, את סקאדי. שחקן סגל, חד משמעי. שחקן סגל, אז הרבה רעש, הרבה צלצולים. בינתיים הוא לא מביא שום דבר. אולי זה עוד יקרה, אבל כרגע זה לא באמת. מה שכן אני כועס על מלחמת תל אביב. שהיה להם אופציה לעשות כל מיני דברים אז אמרנו קאנן בסדר הוא בן 23 ג'קי רוצה עליו הרבה כסף אבל שהיה את האופציה ששחררו אשדוד שחררה את עוזבילו זה דווקא יכול להיות מאוד מאוד מעניין כי הוא שחקן מאוד מוכשר ופה דווקא אי אפשר לעשות פה איזה אבל גם עוזבילו שאני מסכים איתך שהוא שחקן מוכשר לא קיבלתי לא ראיתי ממנו יותר מדי מבחינה מספרית הוא גם לא משחק קבוע בהרכב. הוא לא שחקן שיש לו קילומטראז' מאחוריו, וקשה להביא אני שחקן כזה למכבי. אני לא יודע, אני, הזה, אני מאוד מחזיק מהשחקן הזה. אבל בשבילו מהמחזיק. זה טוב, אם, שחק... אם הוא היה מגיע למכבי, הוא לא היה משחק דקה. דקה הוא לא היה מסייף, הוא לא היה מוצא את המקום שלו ממכבי, נתניה זה מקום טוב בשבילו. נתניה זה מקום נהדר בשבילו. מכבי צריכה שחקנים שיש להם טיפה יותר מה לתת ולא להרחיב את הסגל. אתה אומר, מכבי קבוצה שצריכה להביא שחקנים עם ניסיון. כמו אונ... שאתה הולך לחפש עבודה ואומרים לך יש לך ניסיון, לא, אז לא צריך. כי אתה פה במאבק על אליפות, עוז בילו לא היה בסיטואציה הזאת אף פעם, הוא שיחק באשדוד, קבוצה די נחמדה, אין לו מספרים גדולים מאחוריו, בסדר, זה לא כמו דין דוד. גם אוסקר גלוך לא היה במעמד כזה, לא... והוא נכנס והיה... אבל דין היה... דוד למשל שבא לחיפה, הוא אחרי העונה מאוד טובה, עם מספרים, הוא הגיע. עוז בילו, אני לא זוכר עונה אחת שלו עם מספרים. לא יותר מדי. הוא הרוב היה נכנס כמחליף. לא יותר מדי, אבל הוא שחקן טוב. אז מאוד מוחשב. אז אני אומר שלמכבי, עכשיו לסוג של, נקרא לזה, לגדל פה שחקן שיש לו פוטנציאל, זה לא הזמן. יש את המאבק על אליפות, ויש לך שתי קבוצות חרוש בראש, הוא לא ימצא את הדקות שלו. איך אתה רואה את סוף העונה? מכבי חיפה נשארת ראשונה? אנחנו שני... אתה מדבר לפני הפלייאוף? כן. שני מחזורים נשארו, מכבי חיפה... אני מאמין שהיא לא תימד מול הפועל חיפה. עכה ואז יש לה בבלומפלד את הפועל תל אביב. הפועל תל אביב עם סילבה זה תמיד מוקש. מכבי הפועל ירושלים בבית, והפועל חיפה בסמי אופר. וזה זיכרון, אתה לא קורא פה מדף. לא, מה, יש לי פה בכלל מספר שניות בכלל של משהו, <laughs> אני לא יודע. <laughs> זה לקראת הפורמולה, <laughs> אני מתרגש. <laughs> <laughs> <אם>, אני חושב שעדיין חיפה תגיע לפלייאוף מהמקום הראשון, כי אני לא רואה אותה מועדת מול הפועל חיפה. אולי מול הפועל תל אביב זה יכול לקרות. בדרבי אני חושב שזה די משחק בכיס. גם אם איך שאני רואה את הפועל וגם עם, עם זה שההיסטוריה האחרונה אומרת שהפועל חיפה אין לה מה לחפש במשחקים האלה. בוא נדבר ב... על הרביעית בטבלה, מכבי נתניה, משחק לא כזה לא גדול. לא דיברנו עליה מספיק? דיברנו, ועדיין נפרגן פנדל של פטרק טבואסי, 1-0, מכבי נתניה. ממשיכה? יש לה איזה שישה נצחונות עם הנוצרי. כמעט, כמעט ב-95% את הפלייאוף העליון. ואנחנו רוצים שהיא תהיה בפלייאוף העליון. והיא תהיה בפלייאוף העליון. מתחתיה, מה יש לנו? ביתר אמרנו סידה. הפועל ירושלים, אשדוד וביתר ירושלים. הפועל ירושלים סיימה בתיקו מול חניכיו של רוני לוי? ששם בכלל היה... היה מהפכה. של אני... שמחה? היה, היה מהפכה מאוד מאוד... שגה הטרפת, לא סתם. <laughs> <laughs> רוני לוי עדיין יש לו את הכוח הזה, משהו שאין למאמנים אחרים, לעשות משהו שמעטים המאמנים שמסוגלים לעשות הוא אותו. הוא רצה להעביר לא, מסר. אין שום בעיה. ועדיין, ואתה מצדיק אגב את החילופים? אני חושב שהוא עשה חילופים, שלושה לא הייתי, הוא עשה, לא בו הייתי זמנית. מוציא, לא הייתי מוציא את אלון תורג'מן, אבל שני החילופים האחרים של דור מלול ושל חנן ממן, בעיניי מוצדקים, הם בכלל לא היו במשחק. פשוט, זה לא שיש לו סגל כזה עמוק לאחרי שחקנים כאלה טובים, אתה מבין? אבל אתה לא חושב שזה קצת יכול לפגום בו, לפגוע בזה עתידית? שהוא מוציא את השחקן, נגיד חנן ממן שהוא הקפטן השני, יחד עם דור מלול. תראה, הפולחה חייפה... הייתה נראית נורא, הוא היה חייב לנצח בשביל להשאיר סיכוי לפלוף עליון. הוא הוציא את אלה שהם הבסיס, הוא הוציא גם את דור מלול, נכון? שהוא הקפטן. חנן ממן. את חנן ממן שהוא שחקן בית והקפטן ביחד. ואלון תורג'מן שהוא החלוץ. ואלון תורג'מן שהוא החלוץ, זה את שלושתם מכל האחד עשר להחליט שאלה השלושה, זה מרגיש לי ממש נטו מסר ולאו דווקא מקצועית. יואב קץ, יואב <חזק> כץ מחזק את רוני לוי, כי זה ברור שרוני לוי זה לא, איך, איך אנחנו קוראים לזה פה אצלנו? הסילבסים? <laughs> והמימרים? הוא לא בקטגוריה הזאת, הוא אוטוריטה, הוא יש מאחוריו אה, היסטוריה, הוא, נותן, הוא מקבל, הוא יודע שהוא הגיע לקבוצה, מה שעל פיו יישק דבר. אז לא יעזור לרוני לוי כנראה, כי פלייאוף עליון לא יהיה, כי להפועל לא חיפה נשאר שני משחקים נורא נורא קשים, את מכבי חיפה ומכבי תל אביב, צריכה לנצח את שתיהם, ולקוות, ולקוות, כנראה שזה לא יקרה. אין לה סיכוי לעלות להפועל חיפה. אין לה סיכוי, שני משחקים נורא קשים. הקרב אה, בתכלס הוא בין הפועל אה, ירושלים לאשדוד וביתר? שיש לנו ביום ראשון את אה, הפועל תל אביב נגד ביתר ירושלים, בטדי. בית ביתר ירושלים חייבת לנצח, חייבת לנצח. גם פה שהבט... יהיה לנו חבל. זאת אומרת, כל הארבע קבוצות האלה שנאבקות... יהיה לנו חבל לראות אחת מהן בחוץ, כי הן באמת היו קבוצות טובות. הפועל ירושלים התחילה את העונה מדהים. אבל עכשיו נראית לא טוב. אחר כך נחלשה. אשדוד פתחה פחות טוב, השתפרה. כנ"ל טוב. נתניה, ובית"ר בכלל אין מה להגיד עם כל השדרוג שהיא עשתה. אחת מהן תהיה בחוץ, כרגע בית"ר זה שבחוץ. מכבי נתניה אמרנו שתהיה, ואז יש לנו הפועל ירושלים ואשדוד ובית"ר ירושלים. מתוך השלוש האלה שתיים יהיו. זה יהיה, אני מעריך, אה, בית"ר ירושלים. ואשדוד. בית"ר ירושלים ואשדוד? הפועל ירושלים תהיה בחוץ. אז הפועל ירושלים בחוץ. אני חושב שאם אתה מסתכל עכשיו, בנקודת זמן הזו, הפועל ירושלים היא הכי טובה, היא הכי פחות טובה מבין הקבוצות האלה. אני, לא, גם, אני הכ... גם מסתכל על סדר משחקים. וגם לא אטרקטיבית כל כך. הפועל ירושלים... ל... עכשיו את מכבי תל אביב, יהיה לה קשה לאסוף נקודות. יהיה לה קשה. יהיה לה קשה. בית"ר ירושלים בבית, בטדי, עם הרבה כאן, נגד הפועל תל אביב, היא יכולה וצריכה לנצ אני אגיד לך מה, אני חושב שהפועל ירושלים אה, התחילה באמת טוב, משהו דעך שם לגמרי. אוקט. כן, יצא אוקט, זיו אריה שם קצת איבד את זה. אה, בוא נראה, הכל, הכל צמוד שם. אני מקווה... המשחק הקריטי נגד הפועל חיפה, הם היו חייבים לנצח, אם הם היו מנצחים, הם היו רגל וחצי בפליאו. אני מסתכל על זה, נגיד, בלי להתייחס למשחקים שאמורים להיות, מבחינת כדורגל, מי בא לי לראות? כן, הפועל ירושלים הייתי משאיר אותה בחוץ. בואו נמשיך לדבר על קריית שמונה עם ניצחון נהדר ב... אמרת גם שמתוך ריינה, נט ציונה וקריית שמונה, קריית שמונה קצת יותר טובה. כן, אני עדיין חושב ככה. היא עשתה ניצחון נהדר בסכין שלוש אחת. איתמר רונלדו, איתמר שווירו עם צמד. יופי של סיבובים שם, אהבת את החגיגות שלו כמו של רונלדו? קרוב אליו. עשה צמד. לא הבקיע הרבה זמן, וסוף סוף כבש. חייבת אותו, קריית שמונה. שחקן טוב, איתמר שבירו. גם רוי קאה הייתה במשחק רואי טוב. היה במשחק טוב וגם כבש. אינה, וגם שקר היה טוב. דראפיץ' אולי עכשיו זה מתחיל להזכיר לנו את הפיני של, של שנה שעברה. עם הכדורגל הטוב, עם הנקודות. תשמע, אם הוא מתחרה פה עם... זה, זה, זה... המזל שלו, שיש לו באמת שתי יריבות חלשות. נכון. היינו ונס ציונה, זה ליגה לאומית. מבחינתי זה רמה של ליגה לאומית. נכון. הם גם שתי העולות באמת שעלו, אבל... ושוב, הן לא רחוקות, ניצחון פה, ניצחון שם, האנשים פה, אתה יודע, קבוצות פה נשארות ליגה. מניצחון פה, ניצחון שם. אבל... העניין הוא פה שאני מעריך שקריית שמונה משיגה עוד נקודות, ובשבת יש משחק סופר קשה בשעה שלוש, גם נכנס לפילת ההימורים שלנו, קריית שמונה נגד מכבי נתניה, מכבי נתניה צריכה, אני חושב, נקודה בשביל להבטיח פלייאוף היא גם פייבוריטית וטובה יותר אבל בקריית שמונה חייבת, אני יודע שאני צודק, בקריית שמונה אה, ניצחון פה יבריח אותה קדימה. אני אגיד לך בפינת ההימורים מה אני חושב תאונה. על זה. לסגור את העונה. כן, גם לביא יגיד לנו בפינת ההימורים מה הוא חושב. אין לי ספק. והפועל תל אביב, סד ראשון לסילבס. סד ראשון לסילבס, יש לו חמש תוצאות אקו, יש לו ניצחון ויש לו הפסד אחד. זה סילבסי טיפוסי. יצא לך חרוז גם. Uh, אני חושב שהפועל תל אביב, אמרנו, היא לא תירד, היא לא תירד ליגה, היא עדיין שם. זה מה נקרא מאמן לגיטימי. מאמן לגיטימי, כן, בדיוק. Mm -hmm. ליגת העל, זה הרוב, הוא מייצג את הרוב של המאמנים. Uh, שש הפרש, יש בהפועל תל אביב לבין ריינה שמתחת לקו האדום, זה לא רחוק, אבל עדיין, אני לא רואה את ריינה... הפועל תהיה יותר טובה. אני לא רואה את ריינה לוקחת שש נקודות בכל הפלייאוף הזה. כן, יש בזה משהו במה שאתה אומר, והפועל תהיה קבוצה טובה יותר, נקודה. אז כבר הזכרת שם בכלל רותח בצמרת. הפועל פתח תקווה אחרי שהחמאנו לה והחמאנו לה והחמאנו לה וגם דיברנו עליה מקודם נגד אשדוד, הפסידה פסידה 4-2, היה לה פה הזדמנות נהדרת פה לעשות חצי גמר. הפסידה גם במחזור האחרון להפועל רמת גן, של אורי גוטמן עם שני נצרונות רצופים. מתאוששת, הפועל רמת גן. מאוד מאוד. נקודות יקרות הם איבדו בבית, 1-0 להפועל רמת גן, מכבי פתח תקווה בניצחון אדיר בבלומפילד על בני יהודה בני יהודה, דיברנו עליה שהיא כבר אולי תהיה בפלייאוף העליון, חזרה לסולא. אולי תהיה, אבל... אני לא חושב שהיא תהיה כבר שמה, אבל לקבל רביעייה בבית, מכבי פתח תקווה, too much. לגמרי, לגמרי. זה לא... זה כאילו בני יהודה של פתיחת העונה. ומה נגיד על אום אל פחם וטבריה שדולקות אחרי הפתח תקוויות. מחכות למעידות, אום אל פחם מקום רביעי, משחק חסר, היא מנצחת, היא עוברת את טבריה ועולה למקום השלישי. נכון. עדיין, הכל תלוי בקבוצות המלאבז שם, הכל תלוי בהן. אם היום אתה צריך להמר על שתי עולות? היום להמר? היום. אז הייתי הולך עם איך שהטבלה נראית. היית הולך לפי ש... אם כמו של אבי, אוהב להגיד, עוד דרבי יהיה בליגת העל לשנה הבאה. עוד דרבי יהיה בליגת העל, המשפט הזה עוד. ובתחתית, כפר קאסם של תומר קשטן, גם ביכולת טובה לאחרונה, הביסה את אחי נצרת. את מי ניצחה? את אחי נצרת. אה, אוקיי. ונוף הגליל קיבלה רביעייה מיפו, אז גם מוטי יווניר, אמרנו, אמרנו מהרן רדי, חזרו לקבל בראש. נוף הגליל נראית לא טוב, וכפר קאסם בורחת קצת. אין שם נוף ואין גליל. לא, זה Ee, עוד משהו? גביע עשינו, ליגת העל עשינו. תן לי כדורסל. כדורסל קצת? כן. אז בוא נתחיל. שלח אותי לנסיכות במונקו. בוא נתחיל ביורו מכבי תל אביב, אחרי הניצחון על ביירן, חשוב, חשוב, חשוב. משחק eh, נגד מונקו. שוב, אנחנו יודעים פה מי הפיבוריטית, מי טובה יותר. אם מכבי תל אביב תצליח לגנוב שם ניצחון, זה יקפיץ אותה פה בסיכוי נהדר להתברג בשמינייה הראשונה. מה שאני לא בטוח שיקרה. שוב צריך משחק נהדר של בולדווין ושל לורנסו בראון אבל יהיה למכבי נורא קשה צריכה הגנה חזקה מאוד צריך שם את קאטה שמה שיטרוף את הקלפים וישים אתה יודע העיניים שלו יהיו על המשחק בכל אתה יודע הוא חייב לבוא למשחקים האלה. היה לו משחק בברצלונה שהוא כמעט כמעט לקח אותה וברגע ובסוף הוא איבד את זה. היו למכבי הרבה משחקים השנה שהם היו מאוד מאוד קרובים לנצחונות, והחזירו אותם לקראת הסוף. אני מעריך ירוץ. אני מעריך גם את המשחק הזה צמוד. הלוואי ש... אולם קשה שחון. במונקו. מאוד קשה. אולם הזה שנראה כאילו מישהו שכח לצבוע. אני מעריך, אני מעריך את זה גם משחק צמוד. אה, הלוואי שמכבי ינצחו, מה אני אגיד? מצד אחד יש לנו את מייק ג'יימס, מכירים אותו, סקורר גדול, אבל שיש לו up and down. משחק רע מאוד שלו נגד ברצלונה. נגד ברצלונה, אחרון. רב שם גם עם, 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 עם אוברדוביץ', עם המאמן. לא כל כך מסתדר שם כרגע, מונקו פתחה את העונה מאוד חזק, כרגע היא קצת בירידה. היא ירידה, בטח. היא צוברת כמה הפסדים. שמע, סך הכל היא שני משחקים מלהיות מחוץ לשמיניה. למרות ששוב, יש פה בטן מאוד גדולה, אנחנו נגיד, גם פרטיזן, בסקוניה, מכבי, ולנסיה וז'אל גיריס, כולנו עם אותו מאזן. תראה, זה מדהים. ותוסיף גם את הנדולו שיש לה משחק חסר, אם היא מנצחת אותו, גם היא באותו תראה, מאזן. תראה, זה מדהים, כרגע מכבי בשמיניה הראשונה. בשבוע שהיא משחקת בחוץ, היא מקום 9-10. בשבוע שהיא משחקת בבית, היא מקום 8. כי בבית היא מנצחת ובחוץ היא מפסידה. בחוץ היא מפסידה. במונקו היא קבוצה שהיא חיה על הגארדים שלה. בפנים יש לה קצת... יש לה שלישייה נהדרת, אבל פרק לזה פחות. יש לה קצת מוטיוניאס וכאלה, אבל בעיקר זה השלושה גארדים שלה, יחד עם אוקובו ועם ג'ורדן לויד. אם הם טובים, קשה מאוד יהיה למכבי. ואני הייתי נותן טיפ, לא טיפ, אבל אוברדוביץ' כנראה יעשה את זה, המאמן של מונקו, קח את ג'ון בראון, שהוא שחקן ההגנה הכי טוב ביורוליג, שים אותו על או בולדווין או לורנסו בראון, סגור אותו, זה יהיה הניצחון של מונקו. אין יותר מדי כלים למכבי. בוא נדבר על קבוצה, על אלופת אירופה בעצם, אנדולו. קיבלה אולי מכה מאוד קשה עכשיו, במשחק האחרון. קודם כל, היא מקום 11. עם משחק חסר, אמרנו. עם משחק חסר. יביא אותה שם למקום 9, אם היא תנצח כמובן, אבל יותר מזה, וסיליס מיסיץ' סיים את העונה. לא בטוח. לא סליחה, אני מתקן, אבל כנראה שלא יהיה בחודש-חודשיים הקרובים. כן, הוא נפצע. וזה מאוד משמעותי, כי הפסד שתיים של אנדולו, והם יכולים לראות את עצמם בחוץ. MVP של היורוליג פעמיים ברציפות. נכון. ואם אנדולו מאבד אותו עכשיו לרגעי ההכרעה האלה, שהיא, אתה יודע, במצב הרגיל... כשאני אומר מסיים, עונה... אם הוא לא יהיה עכשיו חודש וחצי חודשיים והם מפסידים שניים שלושה משחקים זה סופר קריטי למרות שיש להם משחקים נהדרים יש את לארקין וקלייברן, לא חסר להם עדיין אבל לא עובד להם לא עובד להם אפילו את אפילו את חברה. כן, נדבילר בקושי. שהיא, בקושי, בקושי, שהיא בקושי. קבוצה אחת החלשות באירו ליג, ניצחה אותה שם על הקשקש עם שמע, אם הם היו מפסידים שם, הייתי אומר לך שהסיכוי שלהם להיות בשמינייה מאוד מאוד קשה. הנדולו בתחילת העונה לא הייתה בכלל, לא ראתה את עצמה בכלל נאבקת פה על השמינייה. זה היה די ברור שהיא תהיה שם ואפילו בפסגה. 1-3, מקסימום 4, כן. אם היא תמשיך פה להפסיד, יהיה לה מאוד קשה ב... במשחק הקרוב, מה יש לאנדולו? יש לה את uh, פנטנאיקוס, טוב, שזו קבוצה די חלשה, היא אמורה להסתדר איתה גם בלי מצ'ק. אי אפשר לדעת אצל הנדולו השנה. אה, מה רצינו לדבר עוד? אה, על פנרבכצ'ה שהתחזקה. פנרבכצ'ה התחזקה, דווקא לא הנדולו, שזה מצחיק, הלך לה שחקן, הלך לה כרגע שחקן, היו יכולים להביא שחקן אפילו לחודשיים. היום זה לחוד ה... לחוד היום שיים. האחרון להחתים שחקנים ליורו לי אז טיילר דורסי, מכבי תל אביב, חתם בפנרבכצ'ה. כן, הוא חתם חת הסיום העונה פלוס שנה הבאה. מגיע לו הרבה מאוד כסף? אני חושב שאתה מגיע לנקודה הזאתי שזה או להביא אותו בהרבה כסף או כלום, אז אתה תשלם את הכסף. כי אם כסף יש. היית לוקח את זה, אם היית לוקח כי את זה, כי כסף ל... יש. כן, קח את זה לפתיחת העונה, לא היו משלמים לו סכום ויש כזה לחודש. ויש את איטודיס uh, בקווים, אז חייב להביא. איטודיס מכיר אותו, כי איטודיס מאמן של נבחרת יוון, דורסי הוא מתאזרח בנבחרת. אמת. אז הוא מכיר אותו, גם שיחק עם ווילבקים במכבי, אז הוא חוזר לשתף אית פנרבכצ'ה היא גם קבוצה טובה שהיא, אני לא יודע כמה דורסי יתרום לה, דווקא באמת לאנדולו היה יותר מתאים להביא אותו. נכון. כי עוד כוח אש עכשיו שמיציץ' בחוץ. ו... אז אם אנחנו מסתכלים על הטבלה, אנחנו רואים את אולימפיאקוס, אנחנו רואים את ברצלונה, ריאל מדריד, פנרבכצ'ה, מונקו, זה יהיה החמישייה בוודאות. פרטיזן... ואז מתחיל הבלגן. פרטיזן מקום שישי, אתה רואה אותם נכנסים לשמינייה? מבין שאר הקבוצות, אני חושב שפרטיזן לא אחת הטובות. בסקונ נכון. וגם מכבי תל אביב. גם מכבי לא תהדיך קבוצה זה... יותר טובה מפרטיזן. ו... ומתחת לזה יש לך את ולנסיה ואת ג'ארל גיריס ואנדולו ווירטוס. גם וירטוס עדיין בתמונה. הכוכב היא זו שירדה קצת, והנה מה שאמרנו... מה זה כ... ירדה? מה שאמרנו רק... כנראה יקרה. קמפצו עכשיו חוזר, הנה התחיל מרץ. אבל כבר לא יהיה סיכוי. אה, אבל כבר אין לה כל כך על מה לשחק, היא לא בתמונה, חבל. חבל בשביל קמפצו, אתה יודע, הוא חבל בא... חבל בשבילהם, חבל בשביל קמפצו. הוא נשאר עם הליגה האדריאטית. אה, אחלה ליגה, מכבי הייתה שם פעם. <laughs> הייתה, <laughs> והפסידה שם בגמר. נכון. זה היה מזמן. אה, רוצה נדבר... מילה לנבחרת? אה, היה לנו... סיימנו קמפיין. נסכם אותו בקצרה. נדבר על השני משחקים האחרונים, היה ניצחון אחד, הפסד אחד, התחלנו בהפסד ואז ניצחנו. אה... מילים טובות שאפשר להגיד על השני המשחקים האלה. אפשר להגיד מילה אחת, מילה אחת טובה, יעקב. בדיוק, נועם יעקב קיבל את המפתחות בשני המשחקים האלה. היה נהדר. אנחנו כבר בפוסט תקופת אה, מקל ופניני והוותיקים, נכנס הדור הצעיר. פוסט קורונה. פוסט קורונה <laughs> גם, נועם יעקב, באמת הראה הראיופי של יכולת. אחלה שחקן. נגד סלובניה, 18 נקודות, 7 ריבאונדים, 7 אסיסטים, סטטיסטיקה מאוד יפה. חוץ ממנו, מה הוא עשה שם לדונצ'יץ' וזה, תשמע, זה... אה, דונצ'יץ' לא לא, לא. היה. נמרוד לוי היה טוב עם 20, בר תימור היה מצוין במשחק פה בבית בהפסד לפינלנד, הפסד ש... זה מדהים אותי, אבל נבחרת כזאת כמו סלובניה, שיש לה את כל השחקנים, דונצ'יץ' הוא אחד השחקנים הכי טובים בעולם. ועוד הרבה שחקנים טובים, ושחסר שחקנים, זה פשוט נבחרת מאוד חלשה. נבחרת אפורה. מאוד חלשה. אתה לוקח את הכוכבים, אין כלום, למרות שהיא כמובן, נגיד, הבטיחה את המקום שלה באליפות עולם, היא תהיה שם. הם באו, ייצחו את המשחקים, הבטיחו את הזה, והלכו. זהו, עכשיו זה היה בשביל הכיף, אז הנבחרת ככה סיימה, אפשר להגיד, בטעם טוב, אבל בשורה התחתונה, קמפיין מאוד מאוד מאכזב של הנבחרת, עם נבחרות שהיא לא הייתה צריכה לקבל הפסדים מהן, בין אם זה פינלנד מה הוא? אה... מאמן נבחרת ישראל הבא. מי הוא? יש לך שם? אה, בוא, בוא נדבר על זה. מה יש כרגע? כרגע האופציה זה או להשאיר את נדב זילברשטיין... לא יקרה. שהשחקנים, אתה יודע, השחקנים, אני לא אגיד צבועים, אבל תמיד שיש את המאמן הזמני, נכון? תמיד איכשהו הם בעדו אומרים, בואו נשאיר אותו, בואו נמשיך איתו, ואיכשהו הוא מקבל את המינוי. אל תפסול את זה שנדב זילברשטיין יהיה המאמן גם בקמפיין הקרוב. תשמע, מה זה צבועים? למי שהוא נוטה לשחק, אז הם מדברים ככה, ולמי שלא, אז הם לא מדברים פשוט. בר ברטימו שיחק פחות בתקופה של גודס, כנ"ל גם האחרים, ועכשיו שהם משחקים אז הם בעד המאמן. בסדר, לגיטימי. אני לא חושב שצריך לתת לנדב זילברשטיין כי... הוא אימן בליגה לאומית בתחילת העונה, פוטר מליגה לאומית, אין לו איזה קילומטראז' גדול מאחוריו, אמנם בנס ציונה לו שנים לא רעות. אני חושב שלנבחרת ישראל צריך להביא מאמן בשיעור קומה יותר טוב. בוא נדבר. אבל, אבל <אז> אין, לי אה... אין לי אופציות, <אז> אין לי אופציות להציע ישראלי לך. ישראלי או זר? אני לא רואה מישהו ישראלי שיקח את הפוזיציה הזאת. אין לך שום מאמין ישראלי שאתה חושב שיכול להיות אה, לתרום לנבחרת? היחידי, הייתי הולך על אריאל בית אל אחרי מה שהוא עשה עם העתודה, הי הוא היחידי שאני רואה פה. פרט לזה? הייתי מאוד את שמח את... לקבל את דרוקר, אבל 아... דרוקר מאמן את הנשים. כרגע לא הוא בנבחרת ש... ישראל, אנשים, למרות שאם יציעו לו לא עכשיו את הגברים, תהיה בטוח שהוא לא יישאר בנבחרת הנשים, הוא ישר ייקח את זה. סביר להניח. אבל דרוקר מבחינתי זה המאמן היחידי שיש בנמצא, מעבר לזה, אתה רואה? חצי מהליגה הזאת, היא מאמנים זרים. מה עם פלג? מה אתה רוצה, ויד בוסקליה מאילת? מה עם פלג? ברק פלג גם יכול להיות אופציה, אבל שוב, גם הוא, אין לו עדיין קילומטראז' פיני גרשון לא יחזור, היו דיבורים שמעתי על צביקה שרף, אולי יחזירו אותו. וואו. זה בכלל ללכת אחורה בזמן. אולי מאמן זר, אבל ניסו את לאסו, לא הלך. איזה מאמן טוב אתה תוכל להביא לנבחרת ישראל. דיברו על לאסו, דיבורים דיבורים, אתה יודע, דיבורים כמו חול. אמרנו, ואין מה לאכול, עשו את זה בשביל הרעש התקשורתי בסוף. זו האמת. צריכים ל... יש קמפיין, מתחיל הקמפיין לקראת המשחקים האולימפיים, בקיץ. צריך לדאוג כבר שיהיה מאמן, שיכין תוכנית עבודה, ושכבר נפסיק קצת להתבזות, כי היו פה ביזיונות, גם ביורו-בסקט שהיה, וגם בטורניר המוקדמות אליפות עולם. טוב, אתה מתרגש? אפשר לעשות את ה... וום וום, כזה? בדיוק. פורמולה חוזרת, חביבי! פורמולה אחת חוזרת. כמה אה, חיכיתי אה, ל... לה... מירוץ בחריין, אנחנו מתחילים איתו. אה, וסטאפן וכל היתר, רציתי לשאול אותך בהתחלה, אני לא צריך לשאול, זה כנראה מה שהולך להיות. Euh, בועז קורפל, אתה רוצה להביא לי אותו שבוע הבא? אני אשתדל, אני עובד חזק, אני יושב עליו חזק, שיבוא שבוע הבא. בסדר גמור. בינתיים אני אנסה להיכנס לאצבע בגרף שלו, וככה בקטנה לקראת העונה. אז מוח תן לי אותה. אז התחלת עם רדבול. ורסטאפן... מה יש לנו? ורסטאפן ופרס. ורסטאפן ופרס, נשאר אותו, אותו צמד שם, כמובן, מתחילים את העונה עם זה שאנחנו יוצאים מנקודת הנחה שרדבול עוד פעם תהיה זו שתשלוט גם השנה. אבל בוא נראה מה תעשה מרצדס. מרצדס אכזבה אותנו מאוד בעונה האחרונה. מה יש לה להציע? היא עדיין מציעה את אותם שני נהגים, את לואיס המילטון הוותיק, את, או, את המילטון, כמו שאתה אוהב להגיד. המילטון. נכון, זה חשוב. יחד עם ג'ורג' ראסל. המילטון, המילטון הוא עדיין הנהג הבכיר, אבל ראסל כמובן שהוא העתודה של מרצדס, הוא זה שאמור להוביל אותה בשנים הבאות. המילטון יכול לעשות את הרגעים הגדולים מלפני שני עונות? שתי, שתי עונות. עונות? בוא נראה מה הכינה מרצדס, כולם עושים שינויים הרי בין העונות, עובדים על המכונית, עושים מכונית חדשה, עושים שינויים, יש גם תקנות חדשות שכל הזמן יוצאות מהפורמולה אחת. אני עוד לא בוא, אז אני לא כזה מעורה בכל התקנות, אולי הוא יספר לנו בשבוע הבא, <coughs> אבל אנחנו מאוד רוצים שהמילטון יהיה פקטור פה ובכלל מרצדס, וגם פרארי, שנה שעברה התחילה מאוד טוב, הפתיעה אותנו, לא בנינו עליה, ואז היא התחילה לקרטע שם במהלך העונה, גם היא נשארה עם שני הנהגים שלה, גם סיינס. וגם לקלר, זה מה שאני אקבל מפטרארי. מה עם חבר שלי? מי זה חבר? אה, נוריס. כן. Uh, נוריס הוא עדיין הנהג המוביל של מקלרן, עוד לא עשה את האפגריד, כי אני, אני בטוח שבסוף העונה הזאת הוא יעבור לאחת הגדולות, ואולי לרדבול במקום uh, פרז, אבל כרגע הוא ב במקלרן, ויש לו נהג חדש לצידו. כן, ספר לי היה דבר. לנו את דניאל ריקרדו, שהיה שנים בפורמולה אחת, אוסטרלי. נקלרן נפטרה ממנו, והיא אמרה, אוסטרליה, היה סבבה, בוא נביא אוסטרלי אחר. אז היא הביאה את אוסקר פיאסטרי, שם שאתה מאוד אוהב. הוא נהג מאוד מוכשר, עלה מהפורמולה 2, אז הוא מחליף את דניאל ריקרדו במשחק הכיסאות שם, האוסטרלי. אה, אסטון מרטין, פטל, פרש בסוף העונה. נכון. אז גם היא אמרה, היה לנו מישהו ותיק, בוא נביא עוד יותר ותיק, הביא את פרננדו אלונסו. חברך. הוא שנה שעברה היה באלפין, עכשיו הוא נמצא באסטון מרטין. אתה לא מחדש לי כלום, אתה יודע? כי זה... מה, מה אתה רוצה, אני, שמות אני, חדשים? אני, לא, אני לא רוצה שמות חדשים, אני רוצה מישהו שיתחרה בוורסטאפן על האליפות. אין לנו לצערי, אנחנו מחכים לראות מה תביא לנו מרצדס ופרארי, אנחנו בונים על זה שתהיה תחרות, אבל רדבול... גם בול, אני לא רואה מתחרה, מתחרה גדולה לרדבול. אם זה עבד כל כך טוב שנה הבאה, אני מניח שהשינויים יחסית מינורים. אז אני לא רואה סיבה שפתאום, אני לא רואה איך פתאום קבוצה אחרת מביאה פה דברים מטורפים ומצליחה לשבור את ההגמוניה של רדבול. אם זה באמת עבד טוב כל כך שנה שעברה, אז מה באמת אמור לקרות השנה? זה אותם נהגים, אותה קבוצה, קיבלה גם עוד כסף מן הסתם, זה שהיא זכתה באליפות היצרנים. נכון. זה מה שאמור להיות. בואו ניתן לך עוד שני נהגים חדשים. יאללה. שהצטרפו פעם ראשונה. ניק דה ההולנדי, הוא מצטרף ל... אלפה טאורי, שהיא הקבוצת בת של רדבול, זה כמו ביתר תל אביב שהייתה עם מכבי, זה כזה נותנים שם על הנהגים. כמו עפולה. לה... כן, כמו עפולה ומכבי חיפה. ולוגן סרג'נט האמריקאי, הוא מצטרף לקבוצה הכושלת של וויליאמס. כנראה שהוא ייחשל <laughs> גם איתה. הוא <laughs> יש <laughs> לו ו... פתיחת עונה. זריקת עידוד נהדרת שלך לוויליאמס. וויליאמס זה הקבוצה הכי חלשה בסבב, זה מה שיהיה שם כנראה. מה נגיד, יהיו לנו השנה שישה מירוצי ספרינט, אנחנו אוהבים את הספרינטים עם הנקודות, סך הכל 23 מירוצים, ועכשיו נאכל לך את הרס עם פורמולה אחת עד נובמבר. יאללה, איזה כיף הולך להיות. תענוג. אה, אנחנו רוצים להתקדם ולדבר על אה, כדורגל אירופי. אה, אתה רוצה להתחיל עם, למרות שיש לך פינת שגרירים, אבל אתה רוצה להתחיל לפרגן אה, לשגריר שלנו? נהדר פשוט, אין לי מה להגיד, באמת. סולומון מנור. מנור סולומון, פנטסטי. שלושה שערים, שלוש פעמים, ארבע, ארבע פעמים, ארבע, ארבעה שערים רצופים של מנור סולומון, אבל בליגה, בפרמייר ליק, לכבוש שלושה שערים זה אדיר. זה אדיר, מחזור אחרי מחזור. אף אחד לא ציפה לדבר כזה, כי מנור הוא לא איזה סקורר, אנחנו יודעים את זה. הטייטל שלו זה לא גולים. הוא יופי של שחקן, יופי של שחקן. הוא מתלבש להם טוב, הוא עושה כל הזמן את אותו מהלך לקבל את הכדור בצד, לחתוך לאמצע ולזרוק את הכדור לפינה הרחוקה. זה עובד לו פעם אחרי פעם. גם בגביע אתמול הוא כבש, באמת, יכולת פשוט נהדרת שלו. יופי מנו. אה, בוא נדבר על הצמרת טיפה, יש לנו שם את ארסנל וסיטי, ארסנל מנצחת, סיטי מנצחת, עדיין יש פער של, הבד... של שתיים הבדל, אבל, אבל אהבתי... ומשחק חסר של ארסנל. אהבתי בסיטי לראות בחזרה את אה, פודן, חזר, סיטי נראה קצת יותר טוב, דאג שם לכדורים, גם לאלן, גם לחוליאן אלוורס שכבש צמד. גם במשחק אה, אה, גביע שהיה אתמול, גם פודן היה מצוין. אנחנו יודעים שהוא שחקן טוב. הוא שחקן מצוין. אם גם הוא בכושר כזה, זה חייב, זה מוסיף לסיטי, וזה עוד יותר נותן לתת צ'אנס לסגור את הפער על אה, ארסנל. טוטנה אה, מתחילה טיפה, טיפה להתייצב, היא כבר במקום הרביעי. ברור, היא ניצחה את הקבוצה הכי גרועה בליגה. נכון. את צ'לסי. אה, מה עם... אה, נראית אה, נורא. מה עם ארי פוטר? מה עם מודריק? מה עם ש... מדווקה? אפשר להגיד את זה הרבה. מה עם אה... אנסו לא? פרננדס? מה, מה עם ג'או פליקס? מרוויחים כסף מה טוב. מה קורה פה? מרוויחים כסף טוב, אחרי אתה דואג מה להם? מה עם קאי אברץ? מה קורה פה? צלסי בהתרסקות. אה... היא... היא... היא יותר קרובה לרדת ליגה מאשר אה... להיאבק על האליפות. מה עם אברטון? נאבד אותה. אברטון אה... גם בתחתית שם. גם נראית רע. קבוצה של שחקנים טובים. נכון. עד איך היא הגיעה למצב כזה שהיא נאבקת על ההישארות. ונפרגן ליונייטד, תואר ראשון מאז 2017. ושמעתי, אנשים אומרים, תנח, איזה קפיצות, איזה התלהבות. למה לא? לקח גביע, הגבותה שלו נראית טוב, הוא עושה עונה יפה מאוד. בראבו לתנח. כל הכבוד לו. אה, ליגה איטלקית, מה, יש לנו פער של 18 הבדל? איך אומר לוי, נאפולי תתקדם? נא פה להתקדם. 18 הפרש, כי אינטר הפסידה, היא הייתה שנייה, היא עדיין שנייה, אבל עכשיו יחד עם אילן. אבל בוא נברך את קרמונזה, שעושה ניצחון ראשון העונה. סוף סוף. על ש... מוריניו, נגיד שבחמש... כמה אופייני. האחרונה שבחמש ליגות הבחירות באירופה, עדיין לא ניצחה, הנה, היא הורידה את הקוף הכ... הזה מה... היא עדיין תרד ליגה כנראה, למרות שסבדור <laughs> היא המקום מתחתיה, האחרונה. נכון. אז uh, גם שם יש בלאגן בתחתית. ולציו, אה, לציו נראה טוב, היא עכשיו מקום רביעי. אמרנו, רומא הפסידה לקרמונזר. מילה עם טוב מאוד, 2-0 על אטלנטה. Uh, הקרב על הליגת אלופות. אולי, אולי, אולי אפילו יובנטוס תצליח לחזור למאבק הזה. טוב, יש לנו בליגה הספרדית uh, משחק גביע ביום חמישי בין uh, ריאל מדריד נגד uh, ברצלונה. שני משחקים, חצי גמר, הולך להיות מאוד מעניין. Uh, קלאסיקו יותר אופה, מעניין עם... מה שקורה בליגה שם. למרות שברצלונה הפסידו לאלמריה, וריאל מדריד עשו תיקו, אז הם התקרבו בעוד נקודה. כמה הבדל שם בכלל בין מקום ראשון לשני? אני אפילו לא זוכר, שש נקודות הבדל, אני חושב. לא, נראה חושב... לי uh, uh, תשע, נראה לי. יכול להיות, אתה תבדוק לי. אתה לא רוצה רגע? שאני אבדוק לך את זה? אני רוצה שתבדוק לי את זה. היה לנו גם דרבי, לא רע בכלל, הצלטיקו היו טובים, ריאל מדריד לקראת הסוף ישבו לאחת-אחת. שבע, סליחה. שבע הבדל. שבע הבד... הבדל? שבע הבדל. אתה... התחלנו עם זה את התוכנית שקראת לי שקרן, אבל מה אתה אומר על מסי והבחירה הזו בשחקן השנה של פיפא? מה אני אומר? אתה מסכים עם זה קודם כל? תשמע, הוא אלוף עולם. אז מה, אם ו... אם לא יתנו לו... בנזמל, אלוף אירופה. אם לא יתנו לו את השחקן המצטיין... שהוא אלוף עולם, ונתנו לו כל השנים, אז מתי יתנו לו? אבל האמת, עזוב אותך שקרן לא שקרן, זה היה ברור שייתנו למסי, שוב, הוא, הוא זכה במונדיאל, אבל צריך להבין שזה תואר של פיפא, ופיפא מן הסתם, כל הזמן נסע לבדל את עצמה מוופא. אז זה ברור שהשחקן שיקבל את זה, אם יש את האופציה, זה לא לתת את זה לשחקן מאירופה, ולעשות כמו וופא שנתנו לבנזמה. נכון. אז נתנו את זה למסי, וגם בצדק הוביל את ארגנטינה לזכייה במונדיאל. והיה נראה נהדר, ועד עכשיו הוא נראה נהדר. אבל לי מה שהפריע, לא, לא הפריע, כי שחקני ריאל מדריד החרימו את הטקס הזה, ואני יכול להבין למה. למשל ויניסיוס לא היה בכלל אופציה מהבחירות. שחקן שעשה עונה מדהימה, הוביל, אחד מהמובילים של ריאל שזכתה בליגת אלופות, בכלל לא החשיבו אותו, שם, לא הכניסו אותו ברשימה. קצת מוזר בעיניי. אהבת לראות את המשקפיים של בן זמר? ב� בן זמאף, מהבית? כן, יש לו אחלה משקפיים. מה אנחנו רוצים לדבר? ליגה צרפתית, היה משחק, אולי המשחק כדורגל הכי טוב שיש לליגה הצרפתית להציע. הקלאסיק. הקלאסיק. אוהב את המפתח. מרסיי נגד פריס סן ג'רמני, עם הצגה של אמבפה ומסי. כדורגל פנטסטי. נגיד את זה שכשנאמר לו שם, זה נראה יותר טוב, לא? שניהם ביחד פשוט נפלאים, לא צריך את ביטיניה, נעימה, שילך להם הולדת, שיחגוג אצל אחותו שם ביום הולדת, הכל טוב ויפה. הוא מפריע להם, הוא תדאג. מפריע לשניים האלה. אל תדאג, הוא יגיע נגד ביירן. אם אתה דואג, סר דאגה מלבך. יגיע? יגיע, יגיע. הפציעה תעבור. בשביל פסאז' אני אומר, אולי עדיף שלא יגיע. יכול מאוד יותר להיות. יותר טוב בלעדיו. יכול מאוד להיות. פריז הגדילה את הפער לשמונה. בגלל שזה המקום הראשון נגד שני, למרות שה הייתה די גמורה. נפרגן אקלניס עם יכולת נפלאה, 3-0 במונקו, בנסיכות, וגם ריימס, הזכרת? 17 משחקים רצופים, מאה שמונה, מאמן מנג'ר שדיברו עליו, וויל סטיל, 17 משחקים ללא הפסד, תשמע, כל הכבוד. באמת כל הכבוד. לעשות סיבוב שלם בליגה הצרפתית כמעט בלי להפסיד? שאפו למנג'ר, המנג'ר כנראה יוצאים דברים טובים משם. כנראה, משהו. כנראה, הוא, הוא למד משהו. ומה עם uh, הפינה של, uh, תכף תה, תגיע עוד פינה של לביא, אבל לביא שתמיד אומר, ביירן, יאללה, יגיע הרגע ואז היא תנצח את כולם. אז היא קיבלה אחת מאלה שאמורה לנצח, וכבר במחצית ה-3-0, משחק טוב מאוד של קורבאן. ניצחה את מיית... אוניון. 3-0 את אוניון ברלין. Uh, אבל דורטמון גם עשתה ניצחון חשוב מאוד, 1-0 באופנהיים, בלי מונס דבור. הוא היה בספסל אבל הוא לא שותף. הוא כבר לא ברוטציה, כאילו הוא לא מקבל כמעט דקות. פחות, פחות. ודורטמון נראה טוב, אותו מספר נקודות. לא היית מאמין שבשלב הזה של העונה, בליגה הגרמנית, ביירן, דורטמון, ראש בראש, יפה לראות. זה יחזיק מעמד עד הסוף? אני לא יודע. בסדר, אתה לא יודע. לוי יודע, אמר שלא. לוי יודע הכל, אתה רוצה לשמוע קצת את הליגיונרים? תן לי את חברנו בנכר. טוב אז מנור סולומון כבר הזכרנו. Uh, אז אנחנו נתחיל עם ה... מי שאתה הכי אוהב לשמוע בפינה הזאתי. יונס מלאדה נכנס במחצית <laughs> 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 יונס <laughs> מלאדה <laughs> נכנס <נחז> במחצית <laughs> בניצחון נכלן <laughs> 2-0. דורו ליידר נכנס בדקה ה-66 בניצחון אוסטריה וינה 3-0. בלטקסה לא שותף. Uh, נטע לביא פתח והשלים 90 דקות בתיקו של גמבה או עסקה. בתיקו 1-1. Uh, בתיקו 1. Uh, גמבה או עסקה ירוקה. שבוע שעבר זה עצובה. כל פעם מחליף הצבע. יפה מאוד. בן אג'ובל פתח בהפסד פאטום, פאטום יונייטד 1-0, לידור כהן פתח, כבש ובישל פעמיים בניצחון קונקן יונייטד 3-2. יפה מאוד, לקבוצת הבקטים... עם... יפה, יפה. לידור כהן. היה משחק בין אנדרלך לסטנדרלי יש. כידוע לך, פה יש את רפאלוב, פה יש את אושר דוידה, התוצאה הסתיימה ב-2-2, רפאלוב נכנס בדקה ה-80, דוידה בדקה ה-95. יפה, נושר דוידה הבטחתי לך שיעשה שמות בליגה הבאה. טייב אריבו פתח וכבש בהפסד וולסברגר 2-1 לרפיד וינה. כובש הרבה שערים אה, טייב ריבו. אה, אוסקר גלוך פתח ב-2-0 של זלצבורג. סנטיאאו סולליך פתח בתיקו 2-2 של סלמינה. יפה, סלמינה, בשבוע. כן. אני מחכה לזה. עילו שחר נכנס בדקה ה-54 בניצחון אפולון 2-1 על ארנקה בלי אלטמן. לארנקה כבר לא מקום ראשון. לא מקום ראשון, וגם אלטמן לא משחק במשחקים האחרונים, הוא פצוע. בגלל זה לא מקום ראשון. ומי כבש לאפולון, של עידו שחר? אני אגיד לך מי, חלוץ גדול. גונסטווי, דוננר. בברסט נטחו נכנס בדקה ה-60 בתיקו אחד של פרטיזן, משהו לא טוב עובר על הקבוצה הזאתי. ונציים בשון וייסמן שפתח, וקבוצתו נצחה 1-0, גנדה נצחה 1-0, הוא לא כבש. חכה לשבוע הבא, אולי שבוע הבא הוא יכבוש. אולי, טוב, גם שבוע הבא, אבל תדאג לנו, לחבר'ה שם ב... בקזחסטן, בכאלה, <אף> בבקור, וזה. עפרי ערד עוד לא היה השבוע, ויש לנו את חברים שלנו בנפט שיבקו, ויש את עומר קורסיה, אבל לא שותף השבוע. טוב, בסדר, נוותר להם הפעם. אנחנו הולכים על מי שמשותף, אתה מבין? יונס מלאדה בעיקר. <laughs> יונס מלאדה <laughs> בעיקר. טוב, אנחנו רוצים לעבור ל... לפינה של אבי, שהשבוע חזר ובגדול. אז איך קוראים לפינה הזאתי? רים. יפה מאוד. נכון, לוי נתן בראש, היה לו ארבע מחמש, אם אני לא טועה, עוד פעם פתח את הפער. כל הזמן אנחנו מתקרבים, הוא נותן לנו לחזור, הוא עושה כמו ביירן, כמו שהוא אוהב. הוא נותן לך להתקרב, אז הוא בורח. בדיוק, אנחנו... אז אם אתה כבר הזכרת אותו, אז אנחנו נאחל לו מזל טוב. בטח, מזל טוב ללוי. אוהבים אותך מאוד מאוד חברנו מאוד. חברנו היקר. ותחזור אלינו בשלום. <laughs> בשלוש. <laughs> בשלוש. <laughs> uh, טוב, אז ככה, ריאל מדריד נגד ברצלונה, משחק ראשון, זה קורה בשעה 10 ביום חמישי. Uh, זה גביע כמובן, מה אמר הבחור מהוואטסאפ? לביא, הילד יום הולדת אמר ברצלונה מנצחת. ברצלונה מנצחת. Uh, המוח. איקס. איקס. אני אגיד אחת ריאל. מגוון. Uh, נפולי נגד לאציו, זה קורה ביום שישי, ברבע לעשר, הבחור מהוואטסאפ. אפשר להגיד תתקדם. נפולי אחת הוא אמר. נפולי אחת? וגם אני אומר נפולי אחת. אז אני אגיד שתיים לאציו. וואו, איזה הפתעה. עם מובילה כובש? 18 הבדל, מה יש להם לו? לא? עזוב אותי, נו. קריית שמונה, מכבי נתניה, זה קורה בשבת, בשבת, בשעה שלוש. הקבוצה הכי אהודה בפינת ההימורים, קריית שמונה שוב מה איתנו. אמר מה וואטסאפ? אמר הבחור מהוואטסאפ? אמר איקס סולידי. איקס סולידי, מה אומר המוח? אני אומר דראפיץ' ימשיך עם שווירו ורונלדו שם, קריית שמונה אחת. שתיים, נתניה. מגוון יפה מאוד. אה, ריינה נגד נס ציונה, טוב זה משחק על שש נקודות, מה אמר הבחור מהוואטסאפ? נס ציונה, הוא הלך שתיים. שתיים. אה, המוח. מה אני אגיד, האמת שזה משחק קשה, אז אני אלך פה, מגעיל עד הסוף, איקס גם פה. אפס אפס איקס גם. <laughs> אה, אתלטיקו מדריד נגד סביליה, סוגרים בשבת בשעה עשר, מה אמר הבחור מהוואטסאפ? סגר בסביליה. סביליה. שתיים, מפתיע, סביליה קבוצה מאוד, תחתית השנה. מאוד מאוד. המוח, מה אתה? אני הולך עם אתלטיקו אחת. אני איתך, אתלטיקו אחת. וואו, אתה הולך איתי פה פעמיים. לא נו, זה גמור, צריך להחזיר את הפער. ואז שנינו ניפול ביחד והוא יתקדם. קדימה, תספר מה שאתה רוצה לספר. שלחו לנו את ההימורים שלכם, והראשון שעבור את אחד מאיתנו כולל את נער היום הולדת בוואטסאפ, פסקי בארוחה מתנת. בורגרים בסר בני ברק מסלט הבית שלנו. ממ מקום נהדר, תדע כן, לך. כן, לו שם על... ארגז, ל... גחלים, כריח עוף. איזה נר על ההמבורגר. בדיוק. שווה. תתקנו ברשתות החברתיות שלנו. איפה? בפייסבוק, באינסטגרם, בטוויטר, להביא מרתווט. יפה. ובכלל, אתה יודע, בסרטונים שאנחנו מעלים, בטיק טוק, בשורטס, ביוטיוב, איפה שאתה רוצה אנחנו נמצאים. אני שר... עובד קשה, חביבי. איפה אפשר לשמוע אותנו? בספוטיפיי, בגוגל פודקאסט, באפל פודקאסט, סאונד קלאב. גם ביוטיוב, לא לראות אבל, רק לשמוע. אה, בסדר. ומה אנחנו מבקשים? מבקשים? אתה יודע להגיד לנו מה אנחנו מבקשים. תשתפו, תפרגנו, מי אנחנו בלעדיכם. זה נכון. תוציאו הצעות, תגידו מה שאתם רוצים, אנחנו זורמים. הבחור פה צודק. פודקאסט מגוון. לגמרי, לגמרי, עושים כיף, נהנים. רק שנמשיך ככה, ושנפגע בהימורים קצת. הלוואי, הלוואי, הלוואי. אבירן אה, אוחנה היה כיף. היה תענוג, ומקווה שטיפה, טיפה, טיפה שימחנו אתכם לפחות בשעה הזאת. כן, שלא יהיו לנו פה הפגנות ודברים זה, שנהנה ושנדבר רק על ספורט. אם אנחנו מדברים רק על ספורט, זה אומר שהכל בסדר. אז בוא נשמור על זה ככה. זה פחות פיגועים, אמן. אבירן אוחנה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, מודל לוי היקר. בואו שימבסי.